Hey, I just wanted to share one thing after this panel that we heard from Gabi, and he mentioned Eyal, who worked on the Tochnit Yahalom. A few weeks ago, I got to sit with a Chayal who came out of Gaza with PTSD, was very responsive to the treatment that he got, and actually went back into Syria to finish his service, which was really great for him. And one of the things he told me is that because they're all trained now in Tochnit Yahalom, the language has changed in the army. So they look at one another and they hold each other by the shoulders and say, "Ta'aseh li yahalom achshav, ta'aseh li yahalom ani tzarich." And I thought it was such an amazing thing just to show that we can change, we can really change the society in our ways when we share the power of knowledge. It's a big part of what we're doing here. There's going to be... התאורה הזו, כיף לנו איתה. אני לא יודע כמה אפשר לדבר על תחום הבריאות בישראל בכלל, מבלי להזכיר חברות פארמה. ואני גאה ושמח ומתכבד להזמין את יוסי אופק, מנכ"ל טבע, ואת ירדן אברבנאל, שמנהלת ומובילה את תוכנית מטפלים בנפש, לעלות לבמה. טוב, זה פשוט. צהריים טובים חברים. בדרך לפה האמת חשבתי בעיקר לדבר על תוכנית הדגל שלנו בטבע, תוכנית מטפלים בנפש, שירדן שנמצאת כאן מובילה, אבל כשראיתי את האג'נדה למען האמת ואת הנוכחים כאן, חלק מכם אני מכיר, לפחות בשורות האלה, אז אני חושב שיש פה הזדמנות ענקית, כי כל בעלי העניין נמצאים כאן, יש פה הזדמנות ענקית לחבר את הפאזל, וליצור, הייתי אומר אפילו אקוסיסטם של טיפול בנפש ובתוך זה טיפול בטראומה. אני חושב שזו הזדמנות חריגה במדינת ישראל שצריך למנף אותה ביחד עם הממשלה, ביחד עם כל העמותות וכל הגופים שנמצאים כאן. אני חושב שמה ש... אני לא רואה את גילה, איפה גילה? קודם כל אני מוריד את הכובע על הארגון, זה לא סתם על הארגון, על הנוכחות של האנשים שיכולים כאן להשפיע. אנחנו איתכם. לכל אורך הדרך, ואני חושב שזו ההזדמנות שלנו, אנחנו ניצור פה באמת חיבורים, גם מפה וגם מה שהיא לאחר המפגש הזה כמובן, חיבורים שייצרו השפעה כל אחד בחלק שלו, אני חושב שבקטע הזה באמת סך החלקים יהיה הרבה הרבה יותר משלם, שזה כבר משפט גנרי, אבל אני חוזר על ההזדמנות שלנו כאן במדינת ישראל, זה לא היה, וספק אם זה יהיה, אז בואו ניקח את זה מכאן, ותודה, ירדן, the floor is yours. מתכבד להזמין את אפרת שפרוט, דוקטור ניצן נקש, פרופסור, סליחה. דוקטור או פרופסור? אני מראש מתנצל, היו לנו כמה טעויות כאלו. ואת, איפה הוא? אורי פה? אורי פה? מר פליישמן? תודה רבה אדוני. ואת חנה ימין פרק. פעם היו מאזנים נשים, היו מאזנים גברים. שמע, יש לך מספיק שיער בשביל שני גברים לפחות, ואתה בסדר? התחלנו טוב, אז תודה לכולם על הנוכחות שלכם, ושוב באמת תודה ענקית לעיקר על ההזדמנות להיות כאן. מטפלים בנפש באמת נעזרת ונשענת על הפעילות של עיקר, בטח כפילנטרופים בשדה, המיפוי הזה וההיכרות עם הגופים, ושוב אנחנו גם מחכים לשלב הבא של התו תקן, הוא קריטי, בטח לארגון כמו טבע שנכנס לשדה כזה, ועצם הלוגו של טבע, לפעמים שאנחנו תומכים בארגונים, נותן איזושהי קרדיביליות, ולכן העבודה שלכם ממש ממש חשובה לנו ולשדה, אז תודה.
אני שמחה להיות איתכם כאן היום בפאנל. אפרת שפרוט, מנכ"לית נט"ל, דוקטור ניצה נקש, שמובילה את מרכזי המצוינות ב-PE, אורי פליישמן, מנכ"ל הסתדרות האחיות והאחים וסגן יושב ראש האגף לאיגוד מקצועי, וחנה ימין שרקי, סמנכ"לית מקצועית בבית איזי שפירא. אני באמת מציעה שנתחיל אולי בהיכרות גם שלכם, קצת רקע וגם של הגופים, ונשמח שבאמת שוב הפאנל שלנו פה היום עוסק בהכשרת מטפלים בנפש. התוכנית הפילנטרופית של טבע עוסקת הרבה בנושא הזה של באמת מתן כלים למטפלים החל מה7 באוקטובר, גם כלים מקצועיים וגם כלים רגשיים וגם כלים טכנולוגיים, נדבר לדעתי כאן על הכל. אז באמת אנחנו היום מתמקדים בנושא של הכשרות, ונשמח באמת להיכרות וגם קצת להכיר מי הכוח הטיפולי בעצם שנמצא אצלכם בארגונים. אז נתחיל. שלום לכולם, אני חנה ימין שרקי, אני סמנכ"ל מקצועי בבית איזי שפירא. בית איזי שפירא הוא ארגון לשינוי חברתי ששם לנגד עיניו את המטרה הלא קטנה של לשנות את העולם שלנו לעולם שבו לאנשים עם מוגבלות יהיה יותר טוב לחיות בו. וזה חזון ארוך שנים שצועד עם הארגון כבר קרוב ל-45 שנה. והדרך שלנו לעשות את זה הוא בעצם על ידי מודל שינוי שבנתה נעמי סטוצ'ינר, המקימה של בית איזי שפירא, שבעצם עובדת מאוד מאוד חזק על זיהוי הצורך במציאות, צורך חסר במציאות, הבנה שלו, למידה שלו, אחרי שמזהים מה הצורך החסר, פיתוח מענים, חקירה שלהם באמצעות מחלקת מחקר מאוד פוריה, ואחרי שהבנו שהמענה שפיתחנו הוא טוב ונכון וגם עומד בכל הקריטריונים של איכות, בעצם עובדים על הסקיילינג אפ שלו, על הרחבה שלו ועל בעצם שילוח הידע לכל מקום בארץ ובעולם, וגם כמובן לממשלה, למסדרונות הכנסת, לחקיקה וללמידה. בעצם כל מה שאנחנו עושים בבית איזי שפירא הוא לפתח מודלים חדשים ולהפיץ את הידע בעצם לכל מקום שאנחנו יכולים. זהו. שלום רב, שמי ניצה נקש, אני פסיכיאטרית ואני אחראית על בעצם ההטמעה והבנייה של מרכזי טיפול ב-PE מטעם מרכז חוסן על שם כהן אריס בניהולו של פרופסור נתי לאור, יחד עם פרופסור פואה ודוקטור לילה חכמים שהיא על תחום הילדים. אבל בעבודתי אני גם מנהלת מרפאה לטיפול התנהגותי קוגניטיבי בבית חולים שיבא, וגם רופאה במרפאת השבים לשבים שחזרו מהשבי, ובעצם ההטמעה של הטיפול ב-PE התחילה הרבה לפני 7 באוקטובר. ב6 באוקטובר 2023 ציינו 50 שנה למלחמת יום כיפור, ובעצם עוד לפני 7 באוקטובר יש המון אנשים שמסתובבים עם הפרעת דחק פוסט טראומטית. נפגשתי לאחרונה עם פדויי שבי ממלחמת יום כיפור, לשמוע על הדברים שהם עברו לאורך השנים, ובעצם ההטמעה של ה-PE התחילה כבר לפני 20 שנה בדיוק, בעצם שהרעיון היה סביב האינתיפאדה, איך אנחנו בעצם יכולים להביא טיפול מבוסס ראיות לטיפול באנשים שסובלים מ-PTSD, ונפתחו כבר אז לאורך השנים מספר מרכזי מצוינות, ביניהם אחד בהדסה שהיה עם פרופסור שרה פרידמן ופרופסור אריק שלו, ובבית חולים שיבא, ואחר כך ברמת חן ובבית חולים העמק ועוד, סליחה אם אני לא אומרת את כל המקומות. ובעצם הגענו ל7 באוקטובר עם הרבה מאוד ידע סביב היעילות של הטיפול באנשים שסובלים מ-PTSD. אז אחרי זה אני אמשיך לספר. אז שלום, נעים מאוד, אני אפרת שפרוט, מנכ"לית עמותת נט"ל. עמותת נט"ל אחת הוותיקות והגדולות בנושא של טיפול בפוסט טראומה ובמתמודדים עם טראומה ממלחמה וטרור. אני כן שמחה וגאה להגיד שגם יושבת פה המייסדת והנשיאה של נט"ל, יהודי יובל רקנתי. אני שכבר לפני 27 שנים בשנות ה-90 הבינה שהדבר הזה של להעלות מודעות, לתת לאנשים את האופציה לטיפול משולב, נגיש, מהיר, בלי בירוקרטיה, זה הדבר שעל בסיסו נט"ל הוקמה.
ואני יכולה להגיד שהגענו ל7 באוקטובר עם מערך של מענים, כבר אז הוא היה גדול, אבל מאז הוא מאוד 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 גדל, ובסוף נט"ל עושה 3 דברים גדולים. אחד, זה מטפלת באנשים שכבר מתמודדים עם טראומה, כשאני אומרת מטפלת זה קווי סיוע שעובדים 24/7, זה 500 מטפלים ברחבי הארץ, זה שיקום תעסוקתי, כל העולם של האדם והמשפחה שכבר מתמודדת עם משהו ותכף נרחיב. האזור השני זה כל העניין של חוסן וקידום חוסן בעיקר של צוותים ומגיבים ראשונים, אני מדברת על עובדים סוציאליים ורופאים ואחיות קברנים שאנחנו עובדים איתם, קציני נפגעים, כל האוכלוסיות שבעצם אם נחזק את החוסן שלהם, אז החוסן של החברה הישראלית יגבר, ושם אנחנו באמת עובדים עם ארגונים. והאזור השלישי זה באמת כל העניין של הפצת ידע, הכשרה, מחקר, ושם באמת עבודה בעיקר עם מטפלים ברחבי הארץ, לאו דווקא המטפלים שלנו, אלא מטפלים מארגונים שונים, שבאים ללמוד בנט"ל, שיתוף פעולה אסטרטגי גם עם אוניברסיטת תל אביב, גם עם אוניברסיטת בר אילן, כדי לתת לכלים, ובעת הזו בעיקר, אני אגיד שגם המחקר וגם ההכשרות, הם חלק לא פחות חשוב מהמענים לקהלי היעד עצמם. אז זה נט"ל כעת, ותכף נדבר באמת על הצורך בהכשרה למטפלים והדאגה להם. אורי פליישמן, סגן יו"ר אגף לאיגוד מקצועי, זאת אומרת סגן של יושב ראש ההסתדרות בכל נושא של מערכת הבריאות. אני חושב שבשונה מרוב האנשים שנמצאים פה, אנחנו לא מדינה, אנחנו גם לא ארגון פרטי, אנחנו גם לא פילנתרופיה, אנחנו ארגון מקצועי, ואנחנו נמצאים בעצם על כל הרוחב, על כל הגזרות של העשייה. עכשיו, למה אני מספר את זה? כי בסופו של דבר כשאנחנו ניגשים בתור מדינה, אנחנו ניגשים לטפל בסוגיה, או כשאנחנו צריכים לתעדף, זאת מילה שאולי קשה לשמוע, אבל צריכים לתעדף ולפעול. כי בסוף מנהיגות, כשאנחנו מדברים פה, ורובנו פה מובילים תהליכים, מנהיגות היא בעצם עשייה, היא מעשה. צריך להיות בקצה מעשה. ואנחנו, קודם כל, מערכת הבריאות היא המערכת הבריאות הציבורית, או המערכת הציבורית היא חצר אחורית שאולי של אומת ההייטק שלנו שהייתה במשך השנים, כל הנושא של הנפש, בריאות הנפש, זה החצר האחורית של החצר האחורית. ולכן כשאנחנו הגענו לאירוע הזה שהוא אירוע, הייתי בפאנל לפני איזה שבועיים ואמרו אירוע קצה, או אירוע קשה. עכשיו, כשאנחנו מדברים על אירוע משברי, אז אני רוצה להגיד שבמערכת בריאות ובכלל, אירוע משברי הוא חלק מהאירועים שהם בתוך הנורמה של המערכת. וזאת הנקודה אולי הכי חשובה שצריכה להיות פה. אם מישהו חושב שמשבר זה לא חלק מהחיים, זה חלק מהחיים. שמשבר בתחום הבריאות הוא לא חלק מהמערכת, זה חלק מהמערכת ואנחנו צריכים לדעת לטפל בה. עכשיו, כשאנחנו מגיעים לאירוע כזה, ועכשיו אני רוצה להכניס אתכם לתוך ההסתדרות, אנחנו הבנו אחרי הקורונה, כי היה קורונה אם מישהו שכח, ואחרי הקורונה אמרנו צריכים לחזק את העובדים האלה בתוך מערכת הבריאות. ולכן תיעדפנו במעשה. יש לנו את כל העובדים במערכת הציבורית ובכלל, החלטנו שאנחנו נותנים תוספת ותמריצים לעובדים במערכת הבריאות. ובמקביל אמרנו לא רק במערכת הבריאות, נותנים לפסיכיאטריה תוספת מיוחדת, ורק עכשיו אתם תשמעו בשבועות הקרובים שיש הסכם אצל הפסיכולוגים. הפסיכולוגים זה תוספת של 300 מיליון שקל שאנחנו לוקחים ומתעדפים אותה ביחס לאחרים. כלומר, בסופו של דבר, לא משנה מה שיקרה פה, מה שחשוב זה להבין שבסוף צריך לתעדף, ובסוף צריך להזרים לזה משאבים, וזאת החלטה, וההחלטה שלנו צריכה להיות תמיד בכיוון הזה של בריאות הנפש. תודה. אז אני רוצה לשאול, וגם על רקע הדברים ששמענו כאן היום, אנחנו יצאנו נקודת הנחה, שגם כשיצאנו לפרויקט וגם בכלל, אני חושבת שזו הייתה איזושהי הנחה רווחת, שאין מספיק ידע בטראומה, ואין מספיק מטפלים בתחום הטראומה, וחייבים להכשיר, ואני שומעת גם מכן, גם ניצה, וגם אפרת שיש ידע, ושהדברים נעשו לפני. אז גם רגע לבדוק את ההנחה הזו, האם באמת עדיין יש צורך בהכשרות, ואם כן, איזה הכשרות ומה השתנה? בעיקר להבין, אנחנו היום כבר 500 וקצת ימים למלחמה, מה השתנה בצרכים של ההכשרות, ובהמשך גם נדבר על הצרכים הנוספים של המטפלים. טוב, אז כמובן שהיה ידע קודם, והארץ הזו מלאה בטראומות, גם אנחנו ציינו 50 שנה למלחמת יום כיפור, כמה ימים לפני המלחמה, עשינו כנס גדול,
ולא רחוק מפה במוזיאון תל אביב, והאולם געש ורעש, כאילו הדבר קרה לא מזמן, באמת זה עוד ממש ככה הרגיש טרי, ואני מרגישה שעכשיו יהיה לנו עבודה על 50 שנה הבאות, אבל אני רוצה להגיד שכן דברים השתנו, ואני אולי 4 אזורים מרכזיים שאני רואה היום כגוף שמעסיק באמת מאות מטפלים, אזורים שהם משמעותיים שלא היו קודם. אחד, זה באמת המציאות המשותפת, שזה לא רק המטופל חווה משהו ואני בא ומטפל בו, כולנו, אני אימא לשני לוחמים, כמעט כל המטפלים בנט"ל או הורים או בני זוג או בעצמם היו במילואים, חלק מהמטפלים שלנו מפונים, חלק מהמטפלים שלנו משפחות של חטופים, זאת אומרת, גם בלי כל זה, רק מה שעברנו בסוף שבוע האחרון, החוויות הבאמת קשות שכולנו מתמודדים איתן, ורוב המלחמה כולנו גם היינו תחת הפגזות של טילים, תוך כדי טיפולים היינו רצים בנט"ל לחדרים למקלט, אז הדבר הזה של לנהל מערך של מטפלים, כשהם בעצמם מתמודדים עם המציאות הזו הקשה, זה דבר אחד. הדבר השני זה התכנים שמגיעים לחדרי הטיפול, לסדנאות, לכל המקומות, העוצמות של הטראומה, השכול, הריבוי טראומות באותה משפחה, גם משפחה שנשרף לה הבית, גם יש שם מישהו חטוף, גם עם משפחה שכולה, באמת קיצוניות, השורדי מסיבות הביאו אלינו תכנים מאוד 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 קיצוניים, באמת דברים שהמטפלים שלנו לא נפגשו אף פעם וגם לא היו פרוטוקולים, אז זה הדבר השני של באמת קושי מאוד גדול, אני אגיד שהרבה מהמטפלים שלנו ממש בשבוע הראשון כבר קיבלו לטפל במשפחות חטופים שאגף משפחות שכולות של הצבא, אז רבים מהם התחילו עם המשפחות שמוגדרים כחטופים ואז הפכו להיות משפחות שכולות, אפילו בשביל המטפל, רק המעברים האלה של ההמתנה יחד עם המשפחה, ואז ההודעה, האכזבות, הכאבים, כל הדברים האלה זה הדבר השני, העוצמות של המקרים. הדבר השלישי זה העומס, אובייקטיבית. בסוף המטפלים שמטפלים בנט"ל הם הרבה פעמים משלבים, הם גם מטפלים בנט"ל, הם גם מטפלים בעוד ארגון, גם יש להם קליניקה פרטית וגם הם עושים עוד דברים. הדבר הזה של העומסים שעובדים מבוקר עד לילה, זה דבר שצריך להתמודד איתו. והדבר הרביעי זה בעצם ללמוד שיטות, אני אגיד גם טכנולוגיות שהכנסנו, אם זה נוירופידבק, EMDR, AC, כל מיני דברים, וגם טיפול קצר מועד, כי אנחנו כבר מאפשרים פחות פגישות פר בן אדם בגלל העומסים, אז בעצם מטפלים צריכים ללמוד שיטות, תוך כדי כל מה שאמרנו, המציאות המשותפת, העומס, הכאב האישי, אז גם ללמד אותם ולהכשיר אותם לדברים שהם לא עשו קודם. אז 4 האזורים האלה דורשים, למרות הידע הרב שהיה בנט"ל ובהמון ארגונים גם לפני, לעשות אדפטציות ושינויים תוך כדי תנועה. וזה מחייב גם הדרכות פרטניות, גם הדרכות קבוצתיות, גם להביא הכשרות, דיברו פה הבוקר על התמכרויות, על אובדנות, על שבי, כל מיני תכנים שלא כל מטפל מומחה. אז להביא הרבה מאוד הכשרות בעולם הזה, ואת עניין החוסן שאולי תכף נרחיב, החוסן של המטפלים עצמם, לדאוג לחוסן שלהם, להוציא אותם להפוגות, לראות מה שלומם, לא רק בעניין המקצועי של הדרכה והכשרה, אלא באמת החוסן האישי והקבוצתי, ימי כיף, סמינר, באמת להתעסק גם עם החוסן של הצוותים. אז אני חושבת שאחד הדברים שקרו מאז ה7 באוקטובר זה ההבנה באמת ואחד הדברים שקודם כל אני לקחתי מהמטופלים ואנשים שאני פוגשת מאז ה7 באוקטובר זה קודם כל להחזיק בראש באמת את המקום של חוסן וצמיחה פוסט-טראומטית. אני חושבת שזה שני הדברים שעוזרים לי מאוד בעבודה שלי עם אנשים שמגיעים אלינו אחרי חוויות מאוד מאוד קשות. אני בהחלט מסכימה איתך שבעצם יש מעגלים שונים של חשיפה לטראומה, אבל אפשר לומר שמאז ה7 באוקטובר כל האנשים במדינה נחשפו לטראומה בעוצמה כזו או אחרת. גם אנשים שבמרכז שרק רצים לממ"ד אם יישמע אזעקה ויש להם 1.5 דקות להגיע, עדיין שתופסת אותם אזעקה בכביש גהה והם נשכבים על הרצפה, מכסים את הראש עם ידיים, זה מבחינת הגדרה זה אירוע טראומטי, וצריך לזכור בראש שמרבית האנשים למרות הטראומות המאוד קשות הם ימשיכו במסלול של חוסן
ולא במסלול של PTSD ופסיכופתולוגיה, וזה דבר שנורא נורא חשוב להחזיק, כי אני חושבת שאחד הדברים שקרו מאז ה7 באוקטובר זה שכל הזמן השמיעו מדינה בטראומה, מדינה בטראומה, ואני אומרת טראומה זה אירוע, טראומה זאת לא הפרעה, ואחד הדברים החשובים זה גם שאחרי אירועים טראומטיים יש הרבה מאוד הפרעות אחרות שיכולות להתפתח ולא רק PTSD. זה הדבר הראשון, אני חושבת שבאמת צריך להחזיק בראש. הדבר השני באמת זה שאני חושבת שלמרות שהייתה הטמעה מאוד גדולה של evidence based treatment, ומקודם מישהו אמר על evidence based treatment שאנחנו לוקחים את המחקרים שנעשים בעולם ואז זה לא דווקא תקף לוחם אמריקאי, זה לא לוחם ישראלי. אני רוצה להגיד שהמחקרים הראשונים על לוחמים באמצעות evidence based treatment, אם זה באמצעות PE ואם זה באמצעות EMDR ואם זה SE, נעשו על לוחמים כאן בארץ, ויש לנו הרבה מאוד ידע. אנחנו אולי אין לנו גרנטים גדולים של ה-NIMH לעשות מחקרים ענקיים ולפרסם הרבה, אבל יש לנו המון ניסיון והמון ידע בתחום הזה, ויחד עם זאת, למרות שהיו הרבה מאוד טיפולים evidence based treatment, היה מאוד קשה להטמיע אותם. אנשים באו, למדו וחזרו באמת למה שהם היו רגילים לעשות. הרבה מהמוסדות האקדמיים שבאמת לימדו פסיכותרפיה, היו יותר פסיכותרפיה באמת עם דגש על עבודה דינמית, ובאמת ואחרי ה7 באוקטובר הבינו שיש צורך בטיפולים מבוססי ידע, קצרים, יעילים, מהרבה מאוד היבטים. א', כי הם הרבה יותר יעילים בהפרעות שעליהם אנחנו מדברים, וב', כי באמת זה טיפולים ממוקדים ואנחנו צריכים לתת מענה להרבה מאוד אנשים, ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לשבת שנים עם אדם בקליניקה, ואני חושבת שבהיבט הזה באמת זה המענה שבאמת ניתן היום, שהרבה מאוד אנשים גם, אולי זה גם קשור בדור חדש של מטפלים, רוצה לבוא ללמוד לעשות שיטות כאלה וטיפולים כאלה, ולאורך השנים נפתחו הרבה בתי ספר גם לטיפולים מבוססי ראיות. הדבר השלישי זה באמת בתור מי שבשטח יושבת מול המטופלים, וראיתי זקן המטופלים שלי היה ממלחמת השחרור, הוא נפטר לפני 3 שנים, איש מאוד אהוב עליי, אבל בתור מי שראתה באמת לוחמים מכל מלחמות ישראל ופיגועים ודברים, עדיין באמת הסיפורים כאן הם מאוד מאתגרים, מאוד קשים. אני חושבת שכבר שנים אנחנו מבינים שכשאתה מטפל באנשים שעברו טראומה, טראומה זה לא פחד רק, טראומה יכולה להיות טראומה מבוססת פחד, אבל יכולה גם להיות טראומה מבוססת אובדן, בטראומה מבוססת פציעה מוסרית, וכשאתה לומד פרוטוקול של טיפול, אסור שתעשה את הפרוטוקול כאילו כמו מתכון לעוגה, כן? לשים 2 ביצים וכוס קמח וכוס סוכר, אלא אתה צריך באמת להבין מה קורה לאדם שיושב מולך, מדוע הוא בעצם סובל מהפרעה שמרבית האנשים יצליחו להמשיך הלאה ולהחלים ממנה. בעצם PTSD זה כשל בהחלמה טבעית, ולמה בעצם האדם הזה תקוע, ודרך זה שאנחנו מבינים שצריך גם לעבוד עם אובדן וגם עם פציעה מוסרית וגם עם PTSD מבוסס פחד, וגם מטפלים באנשים בזמן מלחמה, מטפלים, כן, איך אני מטפלת במישהי שחזרה מהשבי, שביום רביעי זה הפגישה שלנו וביום שלישי האיראנים מחליטים לשלוח עלינו טילים. והדבר היפה שלמדתי מהאנשים וגם מהטיפולים, שבאמת אפשר לעשות טיפולים של חשיפות תחת אזעקות, תחת מלחמה. הפרויקט הראשון שעשינו זה באמת טיפול למנוע בשיבא, טיפול למנוע PTSD אצל אנשים עם acute stress disorder מניצולי הנובה. חודש לתוך המלחמה, בשיא האזעקות, שאנשים היו עסוקים בללכת עדיין ללוויות ולשבעות של החברים שלהם, ועקבנו אחריהם לאורך 0.5 שנה לתוך המלחמה, וראינו באמת שהתאמה של הטיפולים המבוססי ראיות, ובמקרה הזה אני מדברת על ה-PE, באמת למצב המלחמתי, אם אתה בונה את הפרוטוקול נכון, אתה יכול באמת לעזור לאנשים. ניצה, רק אני כן רוצה לשאול אותך עוד משהו בהקשר הזה, כי אני מכירה טוב את התוכנית שלכם של ה-PE, ובאמת יש פה המון ידע שנצבר, אבל לקחתם תוכנית
רב שנתית ארוכת טווח עם הרבה מאוד אלמנטים שהמטרה שלהם באמת לייצר השפעה ארוכת טווח. את יכולה לספר קצת על זה, כי אני באמת חושבת שזה אחד המודלים המוצלחים של איך לייצר באמת ידע שנצבר גם שנים קדימה ולתת אותו לאנשים בצורה כזו שהוא יישאר שם. אז הגענו למודל הזה, בעצם מרכז חוסן על שם כהן אריס כבר שנים, הוא בעצם מארגן את הסדנאות של PE שאותם מעבירות פרופסור פואה ואני ודוקטור לילך חכמים על ילדים, ובעצם הרעיון היה לאורך השנים גם בעצם לקחנו אנשים מצטיינים בטיפול שבאמת הם חיים את הטיפול, עושים את הטיפול ויודעים טוב לעשות את הטיפול, והפכנו אותם דרך סדנת מדריכים להיות מדריכי טיפול. אז יש לנו בעצם שלוש קבוצות של אנשים. יש לנו טריינרים, שזה פרופסור עדנה פואה, אני ודוקטור לילך חכמים עבור ילדים. יש לנו מדריכים ויש לנו אנשים שמגיעים לסדנאות, והרעיון הוא שבעצם אנשים יגיעו לסדנאות. הרעיון פה היה לקחת אנשים שבאמת עובדים במרכזים רפואיים ולקחת אנשים מכל חלקי הארץ, גם מבתי חולים וגם מהקהילה, אבל שעובדים בציבורי, גם מהדרום, ממרכזי חוסן בדרום, בבית חולים בבאר שבע לבריאות הנפש, ועד באמת בית חולים מזור בצפון ובקריית שמונה, ובעצם לקחת מכל מרכז קבוצה של מטפלים. אנחנו יודעים שאם אתה לוקח מטפל אחד, יהיה לו מאוד קשה לעשות את הטיפול לבד. זאת אומרת, אם יש קבוצה של מטפלים בתוך מסגרת, הם לומדים את הטיפול, ואז אחרי שהם לומדים 4 ימי סדנה, הם מקבלים מאיתנו מדריך שמלווה אותם פעם בשבוע לאורך 2 טיפולים לפחות, ומדריך אותם בטיפול, על מנת שבסופו של יום בעוד שנה נוכל לבחור מבין האנשים האלה, אנשים בתוך המוסד שיוכל בעצם להיות המדריך של האנשים בתוך המוסד שלו. אני רוצה לשאול אותך באמת על ליזי שפירא, ששם באמת ליבת העיסוק היא באנשים עם מוגבלות. נכון. אז קודם כל גם לשאול איך באמת 7 באוקטובר ומה שקרה מאז באמת שינה, אני מניחה גם את אוכלוסיית הליבה שאתם מתעסקים איתה, וגם ראיתי גם באתר שלכם וגם שדיברנו על זה, באמת הדרכות זה חלק אפילו מההטבות שאתם מציינים בצורה באמת מאוד גאה שאתם נותנים למטפלים שלכם. אז גם קצת אם תוכלי להרחיב על התמות הטיפוליות שעולות בהדרכת צוותים הזו, וגם אני רגע אשאל, כתוב שם הדרכות פרטניות וקבוצתיות. אז האם באמת לשאול, האם בעומס שכולכם מתארים כאן היום, האם יש עוד מקום באמת להדרכות פרטניות? אני מניחה שיש שיפט יותר להדרכות קבוצתיות, והאם המעבר הזה הוא באמת רק מטעמי יעילות, או שבאמת, כמו שגם אמרתם עכשיו, יש באמת תועלות נוספות שמרוויחים מההדרכה הקבוצתית, וזה פורמט שאולי גם נוכל לאמץ אותו בתקופות פחות עמוסות אם יהיו כאלה. לפי אורי זהו, אנחנו כבר במשבר מתמשך. טוב, אז שאלת פה הרבה מאוד דברים, וכל מה שאמרת זה נושא בערך לקורס סמסטריאלי, אבל אני כן רוצה גם להתייחס לדוברים שלפניי ולהגיד שלא שכחנו את הקורונה, ואחרי הקורונה בעצם יצאו מחקרים מאוד מאוד קשים על מה קרה לאנשים עם מוגבלות בקורונה, ומה קרה בכלל לאוכלוסיות שבריריות במצבי משבר. אוכלוסיות שבריריות ובתוכם אנשים עם מוגבלות ואוכלוסיות בסיכון ונפגעי טרור, וכל מי שהעולם היושבים פה באולם מכירים, יודעים שבתקופת חיים רגילה הם ככה בקושי רב מחזיקים את הראש מעל פני המים, וכשיש מצב של משבר מתמשך כמו הקורונה שהייתה, כל מי שהיה ככה איכשהו מחזיק ירד מתחת אל פני המים, בעצם מצבו הידרדר משמעותית, ובאמת יצאו מחקרים מאוד מאוד קשים על מצבם הנפשי והרגשי של אנשים עם מוגבלות. ואנחנו בבית איזי שפירא קראנו מן הסתם את המחקרים האלה, גם ראינו את האנשים שלנו, מה קרה למטופלים שלנו, מה קרה לעובדים שלנו, מה קרה בעצם לאוכלוסיית המוטבים שלנו, ובעצם יש לנו קליניקה כבר הרבה מאוד שנים, למעלה מ3 עשורים, קליניקה לטיפול רגשי שמטפלת באנשים עם מוגבלות, טיפול כמו שכולנו מכירים, טיפול רגשי דינמי ארוך טווח, ובעצם הבנו שהשליחות שלנו בעת הזאת שהייתה אז אחרי הקורונה, היא בעצם לקחת את הידע שלנו כמו שאנחנו יודעים ופשוט להרחיב אותו כמה שאפשר, שבעצם אנשים עם מוגבלות בכל מקום בארץ, לא רק ברעננה, יוכלו לקבל טיפול מותאם עבורם. ובעצם התחלנו לבנות את הפרויקט ולא מכבר ופרצה המלחמה, ובעצם ראינו את בעצם צונאמי של צרכים מדיניים
רחבים מאוד בתחום של טיפול רגשי, לצד באמת הכרה באמת מקיר לקיר על הצורך והחשיבות, ובהקשר הזה אני חושבת שכנס כמו שיש לנו היום הוא חלק מהפירות של ההכרה בדבר הזה, הבנה איזשהו שעת רצון שהיום כולם מבינים את הצורך וכמה שהדבר הזה הוא לא פריבילגיה והוא לא איזה משהו כזה שאולי כזה nice to have, אלא הוא באמת שם החיים פה של כולנו, ובריאות נפשית היא המפתח גם לחוסן שאולי נדבר עליה. אז מה שאני רוצה להגיד זה שבאמת המלחמה הציפה צורך מאוד גדול, ובתוך מכלול הצרכים אנחנו בבית איזי שפירא מקשיבים לקולם של אנשים עם מוגבלות, שלצערנו קולם לא נשמע במרחב הצעקה הלאומי, ומה שקורה לאנשים עם מוגבלות, בעצם חוויית החיים שלהם כרוכה בטראומה, גם מבלי להיחשף לטראומה ישירה, חוויית חיים כרוכה באיזושהי טראומה. אם זה טראומה שהחלה בהיריון, אם זה בלידה קשה, אם זה בכניסה כל תחנה בחייהם, יש בה פוטנציאל טראומטי, כניסה למשפחה, הורות, התקשרות מורכבת, שאנחנו מכירים אותה במספרים מאוד מאוד גבוהים, במקרה של ילד עם מוגבלות ככה מובחנת, וחוויות חיים שכרוכות ביותר פגיעות מיניות, בחוויות של דחייה קשה וכו' וכו'. ובעצם כשאוכלוסייה כזאת נפגשת עם טראומה, כמו השביעי באוקטובר, זה בעצם חשיפה שנייה, אולי שלישית, אולי רביעית. והדבר הזה מביא מורכבות מאוד מאוד גדולה לחדר הטיפולים. אז את הידע יש לנו, כמו שאמרת, היה לנו, אבל העוצמות, כמו שאפרת אמרה, המסה של משפחה שיש בה גם ילד עם מוגבלות וגם נשרף לה הבית והיא גם מפונה מסדרות וגם הבן זוג של אותה אימא במילואים, ובאמת כל התשובות נכונות, ונתקלנו במצבים והמון, לא אחד, שתיים. בית איזי שפירא פתח את שעריו מאוד מאוד מהר, כמה ימים אחרי המלחמה, גם למוטבים שלנו וגם בעצם לכל אוכלוסיית העוטף והמפונים, פשוט פתחנו את שערינו לטיפול. אז גם קלטנו אוכלוסיות חדשות כמו שתיארת, אבל גם האוכלוסיות שלנו ובתוכם הצוותים שלנו, שבעצם נדרשנו לסוגיות חדשות, כמו שבאמת פירטו פה גם אפרת, גם דוקטור ניצה, בעצם מטפלים שהם בעצמם צריכים טיפול, מטפלים שהילדים שלהם ללא מסגרות, תבענו מהם כארגון לבוא ולעבוד, כשאצלם בבית הכל מתהפך, הרבה משפחות מארחות בכלל משפחות של בני משפחה מפונים, וכל מה שתואר פה לפני כן, ובעצם זה הביא תמות חדשות. אז אני רוצה לפני התמות לספר על שתי כלים שפיתחנו במלחמה, לצערנו הרב היה להם שימוש אדיר, לא שיערנו מה יהיה גובה השימוש בדבר הזה. כלי ראשון שפיתחנו עבור המטפלים, ובאמת פנו אלינו מטפלים מכל הארץ בהקשר הזה, איך מבשרים בשורה מרה לאדם עם מוגבלות. בעצם אוכלוסיית אנשים עם מוגבלות מונה לפחות 15% מכלל האוכלוסייה, אני אומרת לפחות כי זה תלוי איך אתה מגדיר מה זה מוגבלות, אבל בסטטיסטיקה הישראלית זה אומר שכמעט בכל משפחה יהיה אדם כלשהו עם מוגבלות, ובעצם נתקלנו במצבים שיש למשל ילד עם תסמונת דאון שאחיו נהרג בנובה, איך מספרים לו את זה? ופונים אלינו מטפלים ואומרים אנחנו לא יודעים לעשות את זה, לא יודעים לבשר בשורה מרה לאדם עם מוגבלות שיש לו גם הרבה מאוד פעמים גם מוגבלות שכלית. בעצם פיתחנו כלי שנקרא איך לבשר בשורה מרה לאנשים עם מוגבלות, כלי, זה פיתוח משותף של בית איזי שפירא יחד עם קרן שלם, הוא מופיע באתר, מופיע באינטרנט, הוא מלווה בסרטים, הוא מלווה בכלי הדרכה מסודרים, ולצערנו היה לו שימוש אדיר ועדיין כל הזמן יש בו שימוש. מתוקף הכלי הזה פנו אלינו, המציאות והמטפלים הציפו אלינו צרכים נוספים, פיתחנו כלי נוסף שמסביר איך משתתפים בלוויה, מה זה לוויה, איך מספרים לילד עם מוגבלות, באמת עם רמת מוגבלות מאוד מורכבת, שילד מהכיתה שלו כבר לא יגיע, שאח שלו, שדוד שלו, שאבא שלו וכו' וכו'. אז זה שני הכלים הראשונים שפיתחנו, שהם כלים מיידיים ובאמת זמינים לשימוש, ולצערי אני אגיד שיש עוד כמה כלים בפיתוח, וככל הנראה גם להם יהיה צורך. אז אני רוצה, אורי, שאלה אחת אליך, לפני שאנחנו מסמנים לי על סיום, למרות שהתחלנו באיחור. ועוד לא דיברתי על התמות שעולות בהדרכה. רק אומרת. אז אנחנו רואים שיש הרבה צרכים חדשים, אצלך גם יש אוכלוסייה שהיא מלכתחילה, לא אוכלוסייה שהיא מומחית בבריאות הנפש. מאיפה מתקצבים את כל זה, את כל הדברים החדשים? קיבלנו מספיק תקציבים? אז קודם כל התשובה היא כמובן שלא. ואגב, אני לא אמרתי שאנחנו במשבר מתמשך, שלא נאמין למה שאומרים לנו,
יש משברים בחיים, יש משברים בארגונים, במערכת הבריאות ובריאות הנפש, אנחנו צריכים לדעת שזה חלק מהתוכנית האסטרטגית. אם יש לנו 10 שנים, בתוך 10 שנים בטוח שיהיה לנו איזשהו משבר, ואנחנו צריכים להיות מוכנים אליו. וזאת הנקודה הראשונה. אני רוצה להגיד אולי 3 נקודות מרכזיות ביחס למטפלים, אגב, ולא למטופלים. דבר ראשון, כמה פילים נכנסים בתוך חיפושית? בואו, אנחנו צריכים להבין שיש כמות מסוימת של מטופלים שמטפלים יכולים לטפל בהם, ומעבר לזה אי אפשר. אפשר לעשות כל מיני מעשי לוליינות ולנסות להיות מאוד יצירתיים ולהיות יעילים, אבל בסוף יש טיפולים. עכשיו, לפני הקורונה, עכשיו יצא דוח מבקר המדינה לפני שבועיים, ואמר שהיום חסרים מאות פסיכיאטרים, חסרים, וזה כולם יודעים. אנשים מחכים בין 12 חודש ל-18 חודש לטיפול פסיכיאטרי, לפגישה ראשונה, לאבחון. אנשים מחכים לפסיכולוגים, אין פסיכולוגים. אז אם אתה יוצא לריצת מרתון, אבל לפני כן לא ישנת שבוע ולא אכלת כלום, אתה לא מסיים את הריצה. וזאת הנקודה. אנחנו לא יכולים להתחיל את הריצת מרתון, איזשהו משבר, בלי שבאנו מוכנים אליה, ובאנו לא מוכנים. הרי בסוף, לדעתי, 2% מניצולי, זה מה שכתוב בדוח מבקר המדינה, 2% מניצולי הנובה קיבלו את כל הטיפולים שהם זכאים להם. תקשיבו, 2%. וזה מעשה... אז לא משנה. היו הרבה מאוד... לא, בסדר, אני אומר... וזה גם נורא מכין אותנו ליום של מחר, שכולו עוסק בטכנולוגיות. אני אומר שבוודאי אין לנו את הכלים לבוא ולטפל בכולם. זה דבר אחד. דבר שני, זה נושא של מעבר למוכנות, אנחנו צריכים לדבר על חמלה. בסוף, כמו שאמרו פה כולם, המטפל הוא גם באיזשהו מקום, יש לו קשיים, הוא מגיע מהבית, הוא עבר אירוע טראומטי, בין אם במסגרת העבודה, ובין אם לא קשור למסגרת העבודה, וצריך להכיל את האירוע הזה. יכול להיות שהוא אישית לא עבר, ובן הזוג עבר, יכול להיות שהילדים. עכשיו, במובן הזה יש כלים כל כך פשוטים, שאנחנו כרגע מנסים להעביר. אז דבר ראשון, אנחנו עובדים על התקציבים. זה מקור אחד. להוסיף כוח אדם זה שני, אבל אני לא יכול עכשיו לתכנן פסיכיאטר לעוד 13 ועוד 14 שנה. מישהו צריך לתכנן את זה ולתקצב את זה. עכשיו, לגבי הנושא של איך אנחנו מכילים את האדם שכרגע עבר אירוע טראומטי, והוא ממשיך לעבוד, הוא ממשיך לתפקד. אז אפשר בכלים מאוד פשוטים, וזה אחד הכלים הבאים שאנחנו מנסים לייצר, בצורה וולונטרית, להגיד למעסיקים, תקשיבו, יש לכם פה סל של כלים, שיכולים ללכת, נגיד, באדם תגיד לו, תגיע שעה אחרי הזמן, אתה מתחיל לעבוד ב8, תגיע ב9. אתה יכול לעבוד, אתה עובד במקדונלדס, במקום שתעבוד בסניף, שהוא נמצא 15 קילומטר מהבית, תעבוד קילומטר מהבית. לא צריך לעשות הסכמים, לא צריך לעשות את זה בכוח, אפשר פשוט בחמלה, להסתכל לבן אדם בעיניים ולפתור את הבעיה. אני חושב שבאיזשהו מקום, מעבר לנושא של הסולידריות שאנחנו איבדנו אותה לפני 7 לאוקטובר, החזרנו אותה ב7 לאוקטובר, אנחנו לאט לאט מתמוססים ממנה, צריכים להחזיר גם את מרכיב הסולידריות וגם את מרכיב החמלה, שאומר שאנשים יסתכלו למטפלים בעיניים ויגידו להם, אנחנו כן יכולים לתת לכם יותר זמן. עכשיו, הדבר האחרון הוא שבסוף, הנושא של, תבינו, מטפל שמגיע לאירוע, מגיע לעבודה, הוא מגיע כשהוא עובד פי 2 יותר ממה שהוא צריך, יש לו משאבים פחות ממה שצריך, והמצב הזה כבר כשלעצמו יוצר לו עוד יותר לחץ על האירוע שהוא כבר היה בו. ולכן, אם אנחנו נטפל במשאבים, נטפל בכמות האנשים, ונטפל אחד שני בחמלה, ויחד עם זה נבנה מערכות, עכשיו כתוב פה, תשימו לב, במהלך המלחמה, הכשרות ותמיכה במהלך המלחמה. זה סופר ישראלי, אני אומר, זה לא מה שצריך להיות. את ההכשרות צריך לעשות לפני המלחמה, אוקיי? הרבה לפני המלחמה, ולעשות טולים לפני המלחמה, וכשמגיעים למלחמה לעשות איזה התאמות, וכן לעזור לאנשים. אני רוצה להוסיף משהו קטן. אני חושבת שאחד הדברים שבאמת ההכשרות עוזרות, ואני גם חלק מהפרויקט של לאומיה, זה בעצם לתת למטפלים כלים. ברגע שיש לאנשים כלים נכונים לעשות אססמנט, טיפול שהם יכולים לדעת מה הם אמורים לעשות בכל פגישה ופגישה, זה כבר בטיפול קצר, שתוך זמן קצר אתה רואה גם את ההישגים אצל המטופל, זה נותן לך את היכולת להמשיך לעבוד בעבודה הקשה שנדרשת מרבים מאיתנו לעשות עם המקרים הקשים. אבל אני חייבת... הוא לא רק עובד, לא, צריך לזכור, הוא לא רק עובד, הוא גם בסדר, אדם, נכון. הוא
הוא לא צריך להיות יעיל רק, הוא גם צריך לדאוג לו. אז זה העניין של ניהול מוכוון רגע חוסן. חברים, אני נאלצת לסיים, מסיימים לי ממש. כולם מוזמנים לבוא אלינו לדוכן של מטפלים בנפש, להמשיך את הדיון המרתק הזה. אפרת, בכל זאת מילה אחרונה כגוף מכשיר. אני רק אגיד שבעניין של הכשרת מטפלים, נכון שרוב המטפלים אצלנו, כולם בעצם הם תואר שני קליני פלוס פסיכותרפיה, אבל כשאנחנו מדברים על הכשרות ועל מטפלים היום בשדה, כשאני מדברת, זה גם קציני הנפגעים של צה"ל, זה קציני השון, זה עובדות השיקום של ביטוח לאומי, זה עובדים של עמותות שעושים את העיבודים של הלוחמים שיוצאים. כשאני מסתכלת על הכשרות, אני מסתכלת על זה הרבה יותר רחב, כי הזרועות בשדה זה לא רק המטפל מטופל שמתעסק, לא רק הפסיכיאטר, הפסיכולוג והעובד הסוציאלי הקליני, אלא במובן הרבה יותר רחב, אפילו להכשרות עמיתים של לוחמים היום מתחילים, אנחנו עושים תהליכים של לוחמים מטפלים בלוחמים, וגם על זה, אז באמת הכשרות במובן הרחב של זה. זהו. תודה רבה לכולם. תודה. קהל נכבד, אתם מוזמנים לקום לאט לאט, לצאת להפסקה, ואנחנו נחזור לפה בעוד חצי שעה. תודה רבה והמשך יום נעים.